מה קורה, אפשר לשים את כל הדרמה של יוטיוב העולמי בצד לרגע, תודה. כולם בטירוף, אני לא חושבת שהרבה ראו את הסרטון האחרון שלי עד הסוף, כי נראה לי הרבה לא הבינו שכאילו אני התחברתי לסיבור של טאטי, אני כאילו בצד של טאטי, אני לא יודעת למה אנשים לא הבינו את זה. בואו נשים רגע את הדרמה בצד ונדבר על הסיבה האמיתית שבשבילה פתחתי ערוץ יוטיוב. אוקיי, let's get down to business, מה שנקרא. יש לי פה מלא מוצרים שאני רוצה להמליץ עליהם, אין לי אכזבות החודש. זה כיף, לא היו לי אכזבות החודש. ככה, אוקיי, בוא נתחיל, אני חופרת. נתחיל טיפוח. נעשה טיפוח גוף, שיער, ונעשה ממיפור. You know how we do it? This is how we do it. This is how we do it. הרבה מכם לא מכירות את השיר הזה. אני עכשיו סקנה. אוקיי, דרמולוג'יקה. אתם יודעים שנסעתי, כאילו לקח לי יותר מדי זמן לדבר על המוצר הזה. ממש. מתי נסעתי לניו יורק עם דרמולוג'יקה? זה היה במרץ. אפריל, מאי. חודשיים, בסדר, כאילו לקח חודשיים, אבל האמת שזה טוב שלקח לי קצת זמן, כי אני באמת משתמשת בזה, ואני כמובן באמת לא ממליצה על זה, בגלל שהייתי בהשקה של זה בניו יורק, ממש לא הסיבה, אני ממליצה על זה, כי אני באמת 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 אהבתי את המוצר. אגב, הייתי גם בהשקה בתל אביב. נכניס פה קליפים, תוך כדי שאני אדבר על זה. הבטחתי לכם שאני אדבר איתכם על זה, אני באמת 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 מאוד התחברתי לקרם, זה הקרם שאני משתמשת בו, כאילו, יש שניים שאני משתמשת, אני מתחלפת בין, יש להם סדרה אחרת שקוראים לזה Pure Bright, See, Light, Pure Light. יואו, מה קורה איתי? יש להם סדרה אחרת שזה לפיגמנטציה, וזה עם SPF 50, ולפעמים אני משתמשת בזה, ולפעמים משתמשת בזה, אבל זה או זה או זה, אני פשוט מתחלפת בין שניהם. אני חושבת שכאילו, נתן לי משתמשת בזה כשאני רוצה להתאפר, כשאני רוצה שהאיפור כאילו יחזיק מעמד יותר טוב, כי אני מרגישה שעם זה, אני חושבת, כאילו השני אולי קצת יותר כבד, אולי כי הוא SPF 50, אבל... anyways, Prisma Protect SPF 30 Light Activated Skin Defense. מה שאתם צריכים לדעת על זה ולמי זה מיועד, מאוד מאוד חשוב לי תמיד בטיפוח לדבר על למי זה מיועד ולמי אני הייתי ממליצה לקנות את הקרם הזה, כי הדבר שאני הכי שונאת בעולם זה שאני נותנת המלצה למוצר שהוא נגיד מיועד לגילי 30, ואז מישהי בת 12 אומרת, יש לי, קניתי את הקרם הזה בהמלצותייך, ואני כזה, לא, אל תקני את זה, כי זה לא מיועד בשבילך. אז אני אומרת מאוד מאוד ברור עכשיו, אני אנסה להיות כמה שיותר ברורה. האם את באזור הגילי 20-30, תחילת שנות ה-40, יש לך רצון בקרם לחוט, שמספק לחוט למהלך כל היום, נותן הגנה מהשמש, כמובן UVA ו-UVB, ומכל הרדיקלים החופשיים, וזיהום אוויר, ובעצם כל ההגנה שאנחנו רוצים ביום, מכל מה שאנחנו רוצים ביום, ואתם רוצים מראה של אור קורן וזוהר, אז... זה הקרם בשבילכם, וחשוב להגיד שהוא כאילו lightweight, הוא כאילו תחושה כלילה יחסית, זה לא מהלחויות האלה הנורא נורא כבדים ודברים כאלה, אז כאילו מי שיש לאור ממש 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 יבש ורוצה המון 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 הזנה ולחות, אולי פחות, אבל מי שעם אור רגיל, מעורב, שמן אפילו, זה מדהים. מה יש בו שכל כך מיוחד? הרבה מאוד, הייתי בהרצאה שלמה למה זה מיוחד, אבל אני אנסה לתמצת, כי יש לי נטייה לחפור. קודם כל, מה זה ה-Light Activated Skin Defense? Light Activated בעצם, יש כאן טכנולוגיה, תרחפן הם קוראים לזה, טכנולוגיה מאוד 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 מתקדמת, שבעצם יודעת להגיע... ברגע שאת יוצאת החוצה לאור ושהאור שלך נחשף לאור, אז בעצם זה מפעיל את אותם התאים הפיברובלסטים, שזה תאים בתוך האור שבעצם מייצרים לנו את הקולוגן, והם בעצם יכולים לגרום למראה זוהר וקורן וכאילו, כן, רדיאנס כזה לאור, שהאור יראה חיוני וחי ויפה. זאת אומרת, לא עייף ו... יש בזה מצ'ה, אחרי שראיתם את הסרטון שלי ועידן והילדים תואמים דברים מיפן, מצ'ה! אז יש בזה מצ'ה, שזה בעצם
אנטי אוקסידנט, מנגד חמצון מאוד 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 חזק ועשיר וטוב, אחד מהטובים שיש בעולם, שזה בעצם ההגנה הכי טובה שאנחנו צריכים ביום. ביום אנחנו צריכים הגנה שזה אנטי אוקסידנטים, הגנה מהסביבה והזיום וכל הדברים שאוהבים לקחת לנו את הדברים הטובים מהפנים שלנו במהלך היום, והגנה מהשמש. זה כאילו הדברים הממש ממש חשובים מבחינת הגנה ביום, וכמובן לחויות. יש בזה גם דברים מהחי, כאילו מהחי, לא מהחי, מהצומח, דברים מהצומח, אין שום דבר מהחי בקרם הזה, הוא ויגן לגמרי. יש בו משהו מהצומח שבעצם יודע לספוג אליו את הלחות, ובמהלך היום הוא יודע לשמור על רמת הלחות באור לאורך זמן, אז זה גם משהו מיוחד. בקיצור, התחושה כיפית, זה עושה עבודה טובה, זה SPF 30, לקיץ אתם צריכים SPF כל יום, לא רק בקיץ, כל הזמן אתם צריכים SPF כל יום, כל יום, כל יום. ושוב אני רוצה לחדד, גילאי 20, 30, תחילת גיל 40, עם אור רגיל עד שמן, שרוצות לחות כלילה עם הגנה וכל מה שעכשיו אמרתי. מוצר מהמם, ולמי שאולי לא יודעת או שכחה מהסרטונים הקודמים שלי, לדרמולוג'יקה גם יש אתר עכשיו רשמי, אז אפשר כמובן לקנות דרמולוג'יקה אצל הקוסמטיקאית שלך, או אצל כל מכון מקצועי שמוכר דרמולוג'יקה כאן בארץ, או באתר הרשמי של דרמולוג'יקה ישראל, ואני אשאר למטה קישור. אוקיי, חפרתי? בואו נמשיך הלאה לגוף. סנט רופה, אתם יודעים שאני מאוד אוהבת, עכשיו הגיע הקיץ, ואתם יודעים, אם אפרופו אני שמה מלא קרם הגנה ואני לא יושבת בשמש כי אני רוצה לשמור על האור שלי מפיגמנטציה והזדקנות, אז בכל זאת אני רוצה לראות שזופה ומהממת, אז אני עושה את זה בצורה מאוד מלאכותית, מאוד לא אמיתית, אבל שנראית סופר אמיתית. כאילו סנט רופה זה המותג לשיזוף עצמי שאני, אני חושבת משהו כמו 5 שנים משתמשת רק בזה. פעם הייתי משתמשת בזה קרם של לנקסטר, זה השתמשתי בזה עוד שגרתי בקנדה, והיה לזה ריח מסריח, אתם מכירים את השיזוף עצמי הזה עם הריח המסריח הזה של השיזוף העצמי, זה היה אותי כתומה ופצ'י וזה היה מזעזע. ואז הגעתי לארץ, והאמת שבארץ הכרתי את סנט רופה, כי לא יודעת למה, בארץ הכרתי את זה. ומה שמדהים בסנט רופה, גם ברגיל, זה שאין לו את הריח הבאמת חזק המגיל הזה, אבל זה גרסה מגניבה חדשה עם ה-fresh watermelon scent ניחוח של אבטיח, מדהים מדהים מדהים. זה בעצם ה-bronzing mousse, יש את זה גם ב-gradual tan בניחוח הזה. יש איזה ריח כל כך טוב, פשוט של קרם בניחוח אבטיח, זה כל כך טוב וקיצי, ואת שמה את זה על עצמך ואת נותנת לזה את הכמה שעות להתבשל, ואז את שזופה ומהממת וזה מהמם. עשיתי בעבר סרטונים על איך אני עושה שיזוף עצמי, אם בא לכם לראות סרטון מחודש אני יכולה לעשות דבר כזה, תגידו לי בתגובות אם אתם רוצים סרטון מחודש, אם ראיתם את הסרטון, אם זה מה שאתם עושים, אם זה מה שמעניין אתכם. תקשיבו, אל תשתספו בקיץ, תשתמשו בדברים כאלה, אני אומרת לכם. אגב, אם אתם יוצאים החוצה באמת לים או לבריכה, אז במקום לצאת כאילו לבנה כמו שלג מהחורף ואז להישרף וזה הכי לא בריא לאור, גם אם אתם שמות את זה והולכות באמת לשמש, זה כאילו, אין בזה הגנה, זה לא באמת מגן על האור, אבל זה קצת יעזור שלא תשרפו. כאילו אל תיכנסו לשמש בקיצור. אפשר להשיג את סנט רופה, אתר גילטי, יש לי למטה קישור תמיד לאתר גילטי, אני אנסה למצוא קישור לניחוח הזה, ואם אני אמצא אני ישיר למטה גם בקופסת המידע. בואו נדבר רגע על המיקה, אתם יודעים, מאוד אוהבת את המיקה, אבל תקשיבו, המסכה הזו, אני התחלתי, תקשיבו, השיער שלי היה יבש, אני לא יודעת למה הוא, כאילו היה יבש וכזה עייף, אני עושה מלא מלא מגוונים, הגיוני. עכשיו אני שמרחתי, כשנסעתי לחול לקחתי כזה גודל מוקטן לבנות כשהיינו באיטליה בפסח, והשתמשתי בזה על השיער של הבנות ואמרתי כזה וואו איזה פלאים זה עושה לבנות, ואז באתי הביתה והיה לי אחד ענק מתחת לכיור ואני כזה יש, אני יכולה להשתמש בזה על עצמי. תקשיבו, מהשימוש הראשון השיער שלי יותר נעים, אני לא צוחקת, מהשימוש הראשון. אתם צריכים את השיער, באמת, באמת עכשיו, באמת אתם צריכים את המסכה הזו, אם יש לכם עניין של שיער כזה יבש ופגום ואתם רוצים שהשיער פשוט יהיה יותר נעים, אתם חייבים את זה. The Cure, Intense Repair Mask. תראו, ככה, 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 עמיקה אפשר להשיג,
או באתר עמיקה, או במספרות שמוכרות עמיקה, או באתר גילטי גם. אז כן, כמו שאמרתי, קישור לגילטי, אפשר לחפש גם את זה. אתם זוכרים שאמרתי שאין לי אכזבות החודש? שיקרתי. שכחתי, כן היו לי אכזבות, ושמתי אותם בתוך התיק שלי. כשארזתי את התיק למעלה מהדברים שאני משתמשת בהם, אז ארזתי לעצמי את התיק והבאתי את זה למטה לחדר צילום, וכן, יש לי אכזבות. המלצות, בואו נמשיך אבל עם ההמלצות. אוקיי, אז הגענו לאיפור, אנחנו נתחיל מהדברים האהובים ומוכרים וכלילים וזה, ואז ניכנס לדברים מחול שהם הארדקור, שאם אתם נוסעים לחול בזמן הקרוב, אין, אתם חייבים לקנות את זה. סטודיו פיקס, מי לא מכיר ואוהב סטודיו פיקס פאודר של מק, זה המוצר, כאילו, אני חושבת שאם את מתאפרת, אוהבת איפור, צופה ביוטיוב, כאילו אין סיכוי שאת לא מכירה את סטודיו פיקס פאודר, זה מוצר שאני אשכרה משתמשת בו, כאילו 15 שנה, that's how old I am, כן. אבל, מה יש לי להגיד החודש? זה שונה כאילו מבדרך כלל. אתם יודעים שכאילו הסטודיו פיקס נותן כיסוי וכל זה וכל זה וכל זה, אבל בגלל שהוא נותן כיסוי, הוא צובע את האור. אם זה הגיוני לכם. ואני, בתור, אמרתי לכם, בתור מישהי שלא יוצאת לשמש, ושמה SPF 30, ושמה שיזוף מלאכותי על הגוף, שמתי לב שהפנים שלי פשוט נראות נורא נורא לבנות לעומת הגוף, וזה לא נראה טוב. ואני לא אחת שאוהבת לשים מייקאפ נוזלי בגוון יותר כהם ממני, יש הרבה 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 בנות שאוהבות לעשות את זה. אני לא, כי תמיד איכשהו זה לא מסתדר בי, וזה נראה פאצ'י, וזה לא באמת מתאים לי, אולי כי אני כל כך בהירה. אז אני הלכתי למק ואמרתי להם, תקשיבו, אני חושבת שאני צריכה לנסות סטודיו פיקס בגוון אחד או שניים יותר כהם ממני לקיץ, ואז כאילו בפודרה זה נראה פחות בולט, כאילו פחות יש פסים ואפשר יותר לטשטש את זה, ואני אוכל כאילו שזף את עצמי עם זה, אבל לא מראה של ברונזר, you know what I mean? כאילו מראה שכאילו פשוט להתאים את עצמי לגוף אחרי שאני שזופה. אז אני לקחתי C4, כן כן, הפתיע אותי מאוד, C4, מאוד כאה בשבילי יחסית, אבל עובד מדהים. אני משתמשת בהיוג' ברוש או ב-BBP ותה תה תה, קצת על עצמות הלחיים, קצת על האף, קצת על המצח, מחברת פה למטה, בום, לא רואים את ההבדל בין השיזוף בגוף והפנים. נראה מושלם, ולא הייתי צריכה כאילו לשנות גוון מייקאפ. נראה לי שדיברתי על זה, יכול להיות שזה היה במומלצים, אני לא מבין אם היא זוכרת, אבל אני משתמשת בזה כל יום, וזה באמת אחד המוצרים שפשוט התאהבתי בהם. הקונטור סטיק של קליניק, 01 קרווי קונטור, הגוון הזה יתאים באמת לכולם, זה מתשטש בצורה מושלמת, זה עמיד, זה, אני מתה על זה, הגוון מושלם, חולה על זה, זה מושלם, זהו, אני לא רוצה לחפור, ביי. מסקרה של לוריאל, הפרדייס אקסטטיק, אבל הגרסה waterproof. תקשיבו, המסקרה הזו, וואו, איך היא מרימה את הריסים, היא waterproof, כן? אז כאילו, כן. וואו, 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 וואו. עכשיו, בכמה סרטונים אתם שאלתם אותי, מה זה המסקרה המהממת שעלייך? זה. איזה כיף שאני יכולה להמליץ על מסקרה, שכאילו של לוריאל, שהיא גם לא יקרה. מהממת. ממש ממש מהממת. איפה אפשר להשיג את זה? לא ריאל, אפשר להשיג בכל מקום. ועכשיו בואו נגיע למוצרים של חול. איזה קטע, לא שמתי לב לזה, יש לי שני מוצרים של פנטי ביוטי, זה היה כאילו הכי במקרה. הקונסילר של פנטי ביוטי, מהמם, מושלם, מעולה, אני מתה עליו, הוא כל כך טוב. גם עם זה שמתי לב ששאלו אותי מספר פעמים, מה שלי, איזה קונסילר את? זה. לי יש את גוון 140 ו-130, ה-130 הוא בהיר לי מאוד, אז אני עושה איתו הערות, 140 זה הגוון בול שלי של הקונסילר, זה מה שעליי היום, אני משתמשת בו גם כבסיס לצלליות, הוא עובד פיקס, יש לו כיסוי סופר גבוה, הוא מאוד מאוד דק, אני מתה על אפליקטור, כי הוא לא מאלה הנורא נורא גדולים, אז אפשר גם לדייק איתו, אני עושה איתו גם הערות על שפיץ של האף, פורמולה ממש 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 טובה, לא יודעת אם... קוראים לזה פרו פילטר, אגב, אינסטנט ריטאץ' קונסילר. אני לא יודעת אם it's like a thing, אם כאילו בעולם מסכימים איתי, אם יש דיבור על זה. אני חייבת להגיד לכם את האמת, אני כאילו לא ממש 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 יושבת וכאילו רואה סרטוני, כאילו סרטוני איפור ומדריכי איפור, כן, המלצות למוצרים לא יצא לי לראות הרבה זמן מכאילו יוטיוברים בחול. אני כאילו קצת הפסקתי לראות סרטונים על המלצות המוצרים מחול, כי כאילו אני אומרת, אשי די, את לא צריכה כלום, באמת, די, את לא צריכה כלום, וכל פעם שאני רואה סרטון כזה, בסוף אני רוצה לקנות משהו, אז...
תגידו לי בתגובות אם כאילו יש דיבור על זה ברשת, כי באמת שאני לא יודעת, אבל הוא ממש טוב. והפודרה הזו של Fenty Beauty גם, זה בגוון Lavender, זה בתבזורת, אריזה מהממת אבל סופר מעצבנת, כי תמיד זה מתפזר לי ותמיד מלא מלא מתבזבז לי על הכיור. Pro Filter גם קוראים לזה, Instant Retouch Setting Powder. אז יש את זה גם בגוונים של האור, שאת זה אני עוד לא ניסיתי אבל אני ממש רוצה. הגוון Lavender הזה, אם אתם בהירות כמוני, הוא מהמם להערות מתחת לעיניים. אני גם עושה בייקינג כאילו באזור הזה עם זה. אחלה פודרה, ממש, כאילו, זה לא מהמתים, מתים, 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 אבל בגלל התיקון גוון הזה, הלוונדר, הוא עושה הערות, וואו. ברמה של אם תגזימו ותעשו ממש בייקינג, אז זה כאילו יחזיר לכם אור בצילום בלילה, אז רק שימו לב. נגיד היום לא עשיתי בייקינג, השתמשתי בזה עם מברשת ההייבר, קצת מתחת לאזור הזה, וזה וזה, וזהו, זהו, you know. אני רוצה, זה גם, תקשיבו, על זה אני יודעת שהמלצתי אין ספור פעמים, אבל אני חייבת עוד פעם אחת, כי כל הזמן אומרים לי, מה זה הגלו המהמם שעלייך? אז זה כמו הגלו המהמם שעליי, אין לי היילייטר היום. כולם שואלים אותי, מה זה ההיילייטר? זה לא היילייטר. זה הברונזר, הם קוראים לזה, ברונז פאודר של מייקל קורס בגוון בים. אני משתמשת בזה כסוג של פשוט סומק או מעל הסומק או פשוט הערה על הלחי או הכל. זה מהמם, זה מושלם, זה גורם לי לראות וואו. אתם תמיד אומרים לי בסרטונים בחודש האחרון, כולם אומרים לי מה זה מה זה מה זה מה זה מה זה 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 היה בארץ. אני קניתי את זה בסופר פארם לפני שנים. אני חושבת שהאיפור של מייקל קורס כבר לא בארץ, זה התחושה שלי, אבל אם אתם יכולים למצוא את זה בחול או משהו, אז אתם חייבים את זה. גוון בים, זה יראה מושלם על כולם, באמת. תקשיבו, הדבר הזה מחרפן. מחרפן, אם אני עושה ככה אתם רואים את זה, אם אני כאילו יושבת ככה אתם כאילו לא רואים את זה, אז זה כאילו הסוד של יוטיוב, הכל עניין של זוויות, אבל כשאתם רואים אותי במציאות זה ככה. בואו נדבר רגע על האכזבה שלי, וזה עצוב לי מאוד להגיד את זה, כי כאילו חולה על מייבלין, עבדתי בעבר עם מייבלין, מייבלין זה כמו בית, מייבלין זה מותג שאני כל כך אוהבת, אבל אין מה לעשות, לפעמים גם מייבלין מוציא מוצרים שאני פחות אוהבת. ומה שמפתיע אותי זה שהנגלה הקודמת כל כך אהבתי של הסופר סטי מט אינק, אבל הם הוציאו עכשיו עוד גוונים והם קראו לזה The Nudes או משהו כזה, ויכול להיות שראיתם שמלא מלא משפיעניות יעלו תמונות לרשת עם הדבר הזה. אני לא העליתי תמונה לרשת עם הדבר הזה, לא כל כך אהבתי אותם. כאילו זה יושב יפה, זה נמרח יפה, התחושה הראשונית כאילו זה כזה, או יש, או איזה כיף, הם הוציאו עוד גוונים, אבל רוב הגוונים החדשים אני לא ממש אהבתי. שמו, גוונים זה עניין של טעם אישי, אז פה זה כאילו עם כוכבית, אני אישית לא התחברתי, הגוון הזה בעיניי, אני לא מבינה. הגוון הזה, כאילו אני אחת שאני אוהבת, אני אוהבת סגול, אבל הסגול הזה, גם מה זה קשור כאילו בקולקציית נוד? יש לי עוד כמה גוונים שדווקא הגוונים כאילו נראים לי אם כבר קצת יותר מחמיאים לי, אבל עזבו גוונים, כי כמו שאמרתי גוונים זה משהו שכאילו זה הרבה עניין של טעם אישי. הפורמולה, משהו בנודס בקולקציה החדשה יותר מייבשת על השפתיים, זה ממש ממש מייבש, אני לא אוהבת את התחושה, וזה לא כזה עמיד, זאת אומרת, הרבה פעמים משהו שהוא סופר עמיד וסופר מייבש, אז זאת אומרת, אוקיי, זה סופר מייבש לי את השפתיים, אבל לפחות זה שווה את זה, כי זה כאילו סופר סופר עמיד. אלה לא כאלה עמידים, אז אני, כאילו למה זה כל כך צריך לייבש אותי, אם זה גם לא כל כך עמיד? Anyways, פחות התחברתי, וכאילו עצוב לי, כי כאילו את הנגלה באמת הקודמת, מה שהם השיקו לפני, איזה 8 גוונים או משהו כזה שהיו לפני של כאילו סגולים וברודים וזה, לא ממש ייבש לי את השפתיים באותה רמה. תגידו לי מה דעת, כי כאילו תשתפו אותי, זה אצלי, זה כאילו זה רק אצלי, או שגם אצלכם אתם שמתם לב לזה. אז מה דעתכם על אלה שכל העולם ואשתו פרסם? ורק אני לא. אז זה הכל להפעם, שימו לב שיש קישורים למטה בקופסת המידע שהם קישורי אפיליאציה, זה אומר שאני מרוויחה איזשהו סכום אם תבחרו לרכוש משהו, ואל תרגישו לחץ, כל טוב, אתם לא רוצים להשתמש בלינק שלי, כל טוב, כל סבבה,
אבל אני אעריך את זה אם כן, כי כאילו זה הדרך שלי שאני ארוויח כסף וכאלה, you know, שאני כאילו ימשיך לעשות את זה full time. אתם עדיין אוהבים מומלצים? אם אתם עדיין אוהבים סרטונים מומלצים ואתם נהנים מההמלצות שלי, תלחצו לייק על הסרטון כדי שאני ידע, זה מאוד פשוט, פשוט ללחוץ את הלייק, זה כאילו, מה כבר ביקשתי? כולה לייק. ואנחנו ניפגש כמובן בסרטון הבא. Love you guys. ביי. יצא לי כזה, ביי.